כולנו מכירים את מצעדי הגאווה המפורסמים של תל אביב, אך מצעדי הגאווה בחוצות הערים בפריפריה הם תופעה נדירה יותר. בשנה שעברה התקיים באשדוד מצעד הגאווה הראשון בהשתתפות כ-1,000 חוגגים. השנה כבר נשמעים קולות מקרב חברי מועצת העיר להעתיק את מסלול המצעד הבא ממרכז העיר לפארק לכיש הממוקם בפאתי העיר. אנחנו מדברים על עניין של נראות. ברגע שאנחנו בוחרים לשים את זה במקום שהוא סמוי, זה לא משיג את המטרה. הקהילה באשדוד רוצה להיראות, ואין שום סיבה להסתיר אותה. אין לנו שום תגובה מראש העיר, לא לכאן ולא לכאן, וזה קצת מצער האמת, כי ניסינו כן לפנות אליו, זה משהו שהוא מאוד חשוב, הוא מתווה המדיניות בעיר, ולצערנו אין ממנו איזושהי תשובה. אשדוד היא עיר ממש תרבותי, עיר מאוד מסורתי, והם אנשים טובים, הכל בסדר, הכל טוב, האנשים האלה, נכבד אותם, הם בני אדם, הכל טוב ויפה, אבל לא... רק לא ברחובות שלנו. לא ברחובות שלנו, פשוט. באשדוד התגבשה קהילה קטנה הפועלת ליצירת מקומות בילוי ומארגנת אירועים חברתיים לחברי הקהילה במהלך כל השנה, כשהמצעד הוא גולת הכותרת. אנחנו מנסים בעיקר לשפר את המצב, להוציא את הנוער מהבתים, לפתוח קבוצות יותר גדולות. ברגע שהורים לילדים שהם דתיים והומואים או לסביות, כשהם רואים מצעדי גאווה, הם די גם חושבים לעצמם, אולי הילד שלי הוא, בגלל שהוא מתנהג ככה וככה, יכול להיות שזה... אבל אנחנו לא רוצים להיות אלה שהילדים שלהם כאלה. אנחנו בראש ובראשונה פותחים את הפתח הזה להראות שכן קיימת אוכלוסייה כזאת בעיר, ולא משנה אם היא חרדית, מסורתית או דתית, או חילונית. ולשנה הבאה למצעד עוד יותר גדול באשדוד.